לאורך ההיסטוריה, העם היהודי עבר כמעט בכל מקום שגרים בו בני אדם. כלומר, בכל מקום שיש קוקה קולה, יש חב"ד. ובכל מקום שיש חב"ד, יש יהודים. אם תחברו את הכל, העם היהודי הסתובב בכל העולם 2000 שנה. בתקופה הזאת, הוא בא במגע עם אומות העולם. הוא מעולם לא התערב בהם, אבל הוא ניהל איתם מערכת יחסים. לא תמיד מוצלחת. אומות העולם שהתבוננו בנו, למדו עלינו הרבה. וגילו בנו מאפיינים שונים. היהודים כאלה, היהודים כאלה, היהודים כאלה. רוב המאפיינים לא הכי מחמיאים לנו. אבל ישנו מאפיין אחד, שגם אם אהבו אותנו וגם אם לא, הם נאלצו להודות בו. העם היהודי מוצף בתקווה. ביום אחד יהיה טוב. בזה נאלצו להסכים כולם, אפילו פרידריך ניטשה, שלא היה אזרח ישראלי. העם היהודי הוא עם של תקווה. עכשיו, יש ויכוח מדוע העם היהודי אימץ את המאפיין הזה. יש כאלה שטוענים, ויכול להיות בצדק, שהעם היהודי עם כל הסבל שהוא עבר, לא היה יכול להתקיים במדבר האומות בלי תקווה. כי הרי אנחנו יודעים שהעונג לנפש הוא כמו חמצן לגוף. כשאין חמצן הגוף מת, כשאין עונג הנפש מתה. ואם נכונו לאדם 2000 שנים של סבל, איך הוא יצלול את הבריכה הזאת? איך הוא יצא משם בחיים? יום אחד יהיה טוב. מין בלון חמצן כזה שמצמידים לגב של הצוללן, כדי שכשהוא נמצא מתחת למים, הוא יוכל להמשיך לנשום עד שהוא יצוף ויעלה. יהיה טוב. לשנה הבאה בירושלים, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. ייבנה המקדש, עיר ציון תמלא, ולירושלים עירך ברחמים תשוב. השתהך לשנה הבאה. התקווה הזאת, היא נתנה זיק בעיניים ליהודים שישבו לחוג ליל סדר בתקופות הכי אפלות של עם ישראל. נכון ילד? קשה. אבל אל תדאג, יהיה טוב. פרימו לוי, זכרונו לברכה, הוא היה אסיר באושוויץ. כתב בספר שלו שבמחנות ההשמדה היה ניתן לזהות שתי קבוצות של בני אדם. היו אנשים ששרדו והיו אנשים שלא. היו אנשים שהיה ניתן לצפות שהם יצליחו לשרוד אם לא יהרגו אותם, והיו אנשים שהיה ניתן לצפות שימותו גם אם לא יהרגו אותם. וההבדל ביניהם, התקווה. אלה שהאמינו שיום אחד בנות הברית ינצחו את גרמניה הנאצית, יום אחד נחזור לעולם השפוי להיות בני אדם לא מספרים, יום אחד ננצל ונקים משפחה ונתחיל מההתחלה, הם שרדו.
אלה שאיבדו את האמונה הזאת, אלה שלא האמינו שהם יוכלו להיגמל או להדחיק את כל מה שעיניהם ראו ואוזניהם שמעו, אלו לא היו צריכים לרוץ לגדר התיל כדי למות. הם היו צריכים פשוט לא לעשות כלום, למות. כי שוב לא היה להם את החמצן שנותן חיים לנפש כשהיא מתחת למים. העם היהודי המציא את התקווה, זה סטארט-אפ שלו. כי העם היהודי סבל יותר מכל העמים לאורך ההיסטוריה. לכן העם היהודי מתאפיין בתקווה. כך הם טוענים. ויכול להיות שזה נכון. לא שרק בגלל זה אנחנו מאמינים שיבוא משיח, אלא שיכול להיות שבגלל שאנחנו מצווים להאמין שיבוא משיח, ובגלל שאנחנו מצווים להאמין שיבנה המקדש, ובגלל שאנחנו מצווים להאמין שלירושלים עירך ברחמים תשוב, ואף על פי שיתמהמה, זה נתן תקווה. ולכן שרדנו, שרדנו כאומה, נגד כל הסיכויים. אבל ישנו מרכיב נוסף, ועליו אני מבקש לדבר. המרכיב הנוסף הזה הוא לא משהו מוחשי. הוא לא משהו שההיסטוריונים מדברים עליו, אבל הוא משפיע על הנפש מתוך התת מודע הלאומי שלנו. ולמרכיב הזה קוראים לוח השנה. מעגל השנה. איפה המעגל מתחיל? בתשרי. וחודש תשרי, עם מה הוא מתחיל? לא, לא. בלוח השנה. נו, איזה חג? ראש השנה. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על מעגל, אנחנו מדברים על התחלה וסוף. למושג התחלה וסוף של שנה יש משמעות. נכון, גם עמים אחרים יש להם ראש השנה. אלא שראש השנה שלהם הוא ראש של שנה שמסתיימת ב-31 לדצמבר. שותים, רוקדים, ראשון לינואר. שנה חדשה. אבל בעם ישראל, ראש השנה הוא משהו אחר לגמרי. ראש השנה הוא חג של להתחיל מההתחלה, של חישוב מסלול מחדש, של כיבוי והפעלה. וזה יש רק בעם ישראל. לא משנה מה היה. תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה. נכון, עד עכשיו לא היינו בסדר, מעכשיו כן. המחזוריות הזאת, שאנחנו נתקלים בה כל שנה, כי אנחנו לא שמים לב, כי אנחנו עסוקים או בלהילחץ מראש השנה, או בלבשל לראש השנה, אבל המחזוריות הזאת יושבת בתת המודע שלה. לא קרה כלום. נפלת, נכשלת, תתחיל מההתחלה. הלהתחיל מההתחלה הזה, זה מנגנון מופלא שמאפשר לאדם להמציא את עצמו מחדש. כולנו יודעים שחלק לא מבוטל מן הייאוש הוא העבר. מה מביא אדם להתייאש? ניסיון העבר שלו. מי שלא נתנסה בעבר ונכשל, לא מתייאש. הוא מנסה. הנה יש פה מכונה, בוא נעשה. עזוב, ניסיתי כל כך הרבה פעמים. זה רק אוכל את הכסף, לא מרוויחים כלום בזה. איך הוא הגיע למסקנה המייאשת הזאת? מניסיון העבר שלו. עכשיו, כל אחד מאיתנו, כל אדם, מסתובב עם שקים של כישלונות על הכתפיים. בכל מיני תחומים.
ביחסי אנוש, בין אדם למקום, בין אדם לעצמו. איך אדם יכול לרצות להצליח כשהוא לא מאמין שהדבר אפשרי? אם היינו מצליחים להמציא קפסולה, שכשאדם לוקח אותה הוא שוכח את כל הכישלונות שלו, מי לא היה קונה אותה? בלי מרשם, עם מרשם, באופן פרטי, תן לשכוח את הכישלון. ראש השנה אומר לאדם, כשמפעילים את המערכת מחדש, אין שום משמעות לכישלונות שעברת. זאת אומרת, ההתחדשות הזאת, מעבר לנתינת התקווה, יכולה גם להעניק לאדם שאיפות חדשות. בכל זאת להצליח. הזדמנות מועד ב', מקצה שיפורים. ולכן, ראש השנה הוא יום מיוחד כל כך. כי הוא מעניק לכל אחד ואחת מאיתנו הזדמנות, שאף על פי שההצלחה התמהמהה, היא יכולה לבוא. זה אפשרי. אז אני ברשותכם הייתי מבקש לדבר על השנה הטובה, בעיקר על הטובה של השנה. אנחנו מאחלים אחד לשני שנה טובה. לא תמיד זה מצליח, אז אפשר לתלות את זה בקטנות המאחל, ואפשר לתלות את זה בסיבה נוספת. יכול להיות שהיא הייתה טובה, אבל היא לא הטובה שאתה התכוונת. לכן, כדי ליצור התאמה בין התוצאה לציפיות, אנחנו צריכים להבין קודם כל, האם אנחנו מסונכרנים באשר לשאלה, מהי אותה שנה טובה שאנחנו מבקשים? אדם עומד בתפילה, בסדר? מול הקדוש ברוך הוא. כותבנו בספר חיים טובים. ואז הוא מקבל מייל. לא פותח אותו בראש השנה. לא, אותו בצום גדליה. וכתוב שם, קיבלת חיים טובים. והוא הולך לבנק וראש שיקלו לו את החשבון. אז מה, אני לא מבין. זה חיים טובים? אז עונים לו במייל. אתה ביקשת חיים טובים? קיבלת. לא אמרת טובים של מי? טובים שאני חושב שהם טובים? או טובים שאתה חושב שהם טובים? כשאתה מבקש חיים טובים מן השמיים, אולי תוסיף בכוכבית, כדי שידעו בשמיים למה אתה מתכוון כשאתה אומר חיים טובים. מה זו שנה טובה? אז אנשים אומרים שנה טובה, בריאות. בריאות היא לא שנה טובה. בריאות היא הכנה לשנה טובה. כי הרי יש אנשים שיש להם בריאות ואין להם שנה טובה. זה נכון שבלי בריאות, גם אם יהיה הכל, קשה לומר שהשנה היא טובה. אבל בריאות היא לא שנה טובה. ילדים? מי שרוצה. יש כאלה שכבר נגמלו. איך מגדירים שנה טובה? עכשיו, הגדרה... זה לא איזה מין לגו כזה שמצמידים עליו טלאים. הגדרה צריכה להיות קצרה ונכונה לכולם, ללא הבדל גזע, לאום, דת, מעמד או מין. כך בודקים הגדרה. כדי להגדיר מהי שנה טובה, אנחנו צריכים להגדיר מתי אנחנו מרגישים טובה. מתי טובה לנו? מתי טוב לנו? מלמד אותנו בעל הסולם שכל בני האדם חווים טוב ועונג באותו מצב.
שחסרונותיהם מתמלאים. לכן כשאנחנו אומרים שנה טובה, אנחנו אומרים שנה שהתמלאו כל צרכינו, רצונותינו וחסרונותינו עד בלי די. זה שנה טובה. אצל אחד זה ילדים, אצל אחד זה להתחתן, אצל אחד זה להתגרש, אצל כל אחד זה משהו אחר. אבל אצל כולם, שנה טובה, הם בעצם מתכוונים לומר שנה שבה כל חסרונותינו יתמלאו. האם עד כאן אתם מסכימים איתי? אם זה נכון, אנחנו בעיה גדולה. כי אין איזה סיכוי. אם לרצון אין סוף, ולשנה יש, האם מתמטית יש סיכוי שתהיה שנה טובה? נחזור מההתחלה. שנה טובה זה שנה שבה כל חסרונותינו מתמלאים. כמה הם חסרונותינו? בלי סוף. כמה ימים יש בשנה? 365 יום. האם יש סיכוי שנגיע לסוף השנה ונגיד שהייתה שנה טובה? כי הרי בסוף השנה מצב חצרונותינו יהיה במצב צבירה זהה לחלוטין למצב שהוא היום בו. כי אם לרצון אין סוף, ביחס לאין סוף, זה לא משנה אם יש עוד 365 יום של תענוג או פחות. הדלטה, ההפרש, נותר אין סוף. חסרונות מרכזיים זה שנה יחסית טובה, מה שנקרא מסתפקים במועט. זה הרבה ביחס למצב, אבל זה מועט ביחס לרצון. אנחנו רוצים שלם. גזרינן משמיה פלגה לא יהווה. משמיים לא נותנים חצאים. הקדוש ברוך הוא שלם נותן דברים שלמים. אז כשאתה מבקש שנה טובה, אתה צריך לבקש משהו שיכול לבוא בשלמות. בעיה גדולה. יש בעיה עוד יותר גדולה. אגב, לא באתי לדבר על בעיות לקראת ראש השנה, אבל זה מתחיל רק כך, בסדר? כדי שכל חסרונותינו יתמלאו, מה נדרש מאיתנו לעשות? מאיתנו. השתדלות. כלומר, אדם צריך למצות את כל כוחותיו, כדי שבעזרת כוחו ימלא את חסרונותיו. אתה לא יכול לשבת בבית ולהגיד אני רוצה שנה טובה שפירושו של דבר שיתמלאו חסרונותיי ואני לא עושה כלום. זה לא עובד. כתוב בפסוק למען יברכך השם אלוהיך בכל אשר תעשה. אז אתה חייב למצות את כל כוחותיך. יותר מזה, אמן הביטחון, הסבא מנוברדוק עליו השלום רבי יוסף יוז'ל הורוביץ, כותב בספרו מדרגת האדם שיש אנשים שבאים בטענות לשמיים. אתה ריבונו של עולם אמרת שהבא להיטהר מסייעין אותו, ואני באתי להיטהר כל כך הרבה פעמים, קמצוץ של עזרה לא קיבלתי. לא רק שלא קיבלתי עזרה, הרגשתי שמהשמיים שמים לי רגליים. אני רוצה ללכת להתפלל, עד שאני כבר רוצה ללכת, מה חבר אומר, בוא יש משחק, נלך. איפה מסיים אותו? אומר לו הסבא מנוברדוק, מי מסייע אותך? אתה יודע למי מסייעים? אתה יודע מי זוכה לסייעתא דשמיא? מי שמיצה את כל כוחותיו. מתי ידה של בת פרעון התארכה? אחרי שהיא עשתה את שלה, את כל מה שהיא הייתה מסוגלת לעשות. אם לא זכית לסיעתא דשמיא, אומר הסבא מנוברדוק, הרי זו עדות לכך שלא מיצית את כל כוחותיך, אלא עשית קצת, התעצלת ואמרת לשמיים בכבוד. יעלה. זה לא עובד. כדי שתהיה שנה טובה, ברור שאנחנו צריכים למצות את לשד כוחנו. בכל תחום. בפרנסה, גם בלימוד תורה. אתה לא יכול לשבת בבית המדרש ולבקש, ותן בליבנו בינה להבין ולהשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד,
כשאתה לא מתאבד על התורה הזאת, ממצא את כוחותיך. אתה לא יכול לשבת להתלונן שאין לך כסף, שאתה לא הולך לעבוד. או שפה אתה לא מגיע, תתאמץ. כדי שתהיה לך שנה טובה, אתה צריך לאמץ את כל כוחותיך. אחרת, על מי תתלונן? איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. אומר, אני רציתי שתהיה לך שנה טובה, אבל לא עשית כלום בשביל זה. את פה בסדר? אז אנחנו חייבים להיות בתמונה. חייבים? מצוין. זה מספיק? התשובה היא לא. כדי שיתמלו כל חסרונותינו, אנחנו לא מספיקים. למה? כי יש לנו חסרונות שאנחנו לא יכולים למלא. למשל, כבוד. אנחנו יכולים למלא את הצורך שלנו בכבוד בלי תלות באנשים אחרים? כדי שיהיה כבוד, אנחנו זקוקים לאנשים שיכבדו אותנו. נכון? אבל זה לא מסתכם רק בזה. אנחנו מאמינים באמונה שלמה, אנחנו מאמינים שבעזרת כסף אנחנו יכולים למלא כמעט את כל חסרונותינו. זה לא נכון אגב, אבל ככה אנחנו מאמינים. אחי הבכור אמר לי פעם, כסף זה דבר מדהים כל עוד שאין בעיות. עם כסף אתה יכול למלא הרבה מחסרונותיך, לא את כולם. אבל גם כדי להשתמש בכסף כדי למלא את חסרונותיך, אתה לא מספיק. אתה צריך בני אדם שיעבדו ושייצרו את המילוי של חסרונותיך, אותו תרכוש בכסף. מה יעזור לך ממון אם אין לך מה לרכוש איתו? איזה ערך יש לו? אני סומך רק על עצמי. באמת? אם אני לא ידאג לי, אף אחד לא ידאג לי. באמת? לחם, אכלת? תאר לעצמך שיש שביטה. אין לחם. יש לך המון כסף, אתה יכול לקנות את כל המאפייה. אבל היא סגורה. האם אדם יכול לדאוג למילוי כל חסרונותיו בעצמו? תחשבו רגע. אדם לובש ז'קט, חליפה. מישהו תפר אותה. איך הוא תפר אותה? מישהו סיפק לו בד. איך היה לו בד? מישהו הרג אותו. ומאיפה היה לו את הכותנה או את הצמר להרוג את הבד? עד שאתה מגיע לחקלאי שמחכה לגשם. אתה עצמאי? אנחנו, זה קשה להודות בזה, אנחנו יצורים תלותיים. אין לנו סיכוי למלא את חסרונותינו ללא הזולת, ללא הסביבה. אם לפני כמה דקות אמרנו שיש סוף לרצון שלנו או אין, אם אין סוף לרצון שלנו ולחיים יש סוף, אז כמו שאמרת באופן יחסי, ככל שתדחוס יותר מילויים בתקופת חייך, יהיה לך יותר טוב. לא תצליח הכל, אבל ככל שיותר. עכשיו, אם אתה צריך לייצר את הלחם שאתה אוכל, ואת הבגדים שאתה לובש, ואת הבית שאתה חי בו, מתי תהנה? היום עובדים 40 שנה בשביל 11 שנים של פנסיה? לפחות עוד יש יחס. אבל לחיות 100 שנה כדי לחיות יום? איך שנה טובה? בלי חברה? אלא מה? כדי שהחברה תמלא את מבוקשי, אני צריך להשקיע בה. אתה לא בא וזה, זה לא עובד ככה. כדי שאני אסכים להחליף אותך במשמרת, אתה צריך להחליף גם אותי. צריך לנהל מערכת, צריך תחזק מערכת. זה גם עולה המון כסף. כל חתונה להביא מתנה, זה לא עובד ככה. אתה חושב שכולם יבואו לחתונה שלך ויביאו מתנות, ואתה גם לא תבוא לחתונה וגם לא תיתן מתנה והכל יסתדר, זה לא עובד ככה. לפחות לא בעדות מסוימות.
צריך לנהל מערכת. זה, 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 זה השקעה של משאבים. אבל בלעדיהם לא תצליח. תחייב אותם. תחייב אותם בחיים שלך. תקע לך הרכב, מה תעשה? יש דרכים עוקפות. אתה צריך את החברה, במקום נהל לי את המערכת יחסים, ואנחנו נלמד אותך איך לרכוש ידידים והשפעה בחברה. שאין ילד בגיל הטיפש עשרה שלא קרא את הספר הזה. שהוא גרוע מתחילתו ועד סופו. אנחנו נלמד אותך לשחק לאנשים בראש. אתה רוצה ללכת לרעיון עבודה. אתה מחפש עבודה? אתה עומד בתור. יש 50 איש לפניך. אתה באמת מאמין שאתה יותר טוב מכל 50 איש שעמדו כאן בתור? נראה לך? הרי אין לך סיכוי. אנחנו נעזור לך. אנחנו נגרום למראיין להמליץ על קבלתך לעבודה למרות שכל 49 איש לפניך היו יותר טובים. אנחנו נשחק לו בראש. אנחנו נלמד אותך איך להגיע מוכן לראיון עבודה. איך להגיד את המשפטים הנכונים. מתי להגיע, מה לעשות בזמן ההמתנה. כל הדברים האלה משפיעים. אתה תשאר אתה, לא תצטרך להשקיע כמו הפרימיטיבים ביחסי אנוש, ותגיע ראשון. אבל עדיין אתה צריך את כולם. אתה צריך את כולם או על ידי שאתה רוכש את ליבם, או על ידי שאתה משחק להם בראש. אבל לבד? שנה טובה? איך תהיה? אז אנחנו כבר מסכימים שכדי שתהיה שנה טובה, אנחנו צריכים לעבור משוכה א'. אנחנו. להתאמץ כדי שהשנה תהיה טובה. זאת אומרת, זה שאתה רוצה שהשנה תהיה טובה והתמלאו חסרונותיך, אנחנו שואלים, מה עשית בשביל מדינה? מה אתה הולך לעשות בשביל למלא את החסרונות האלה? יושב בנעם בבית ואומר, לא טוב לי, אין לי שנה טובה. למה? כי יש לי מלא חסרונות והם לא מתמלאים. ומה אתה עשית בנידון? אני חיכיתי. עברנו את המשוכה הזאת, אתה צריך בני אדם, יש לך מערכת רגשות. אתה יכול לחיות בעולם רגשי בלי זולת? לאהוב? אפילו לריב, אתה צריך פרטנר. לסנוא, לכעוס. איך תסתדר לבד? אתה חייב בני אדם. תקנה אותם. תעבוד, אתה חייב אותם. כי אם הם לא יהיו, מי ימלא את חסרונותיך? יש חסרונות שלא יכול למלא. לאכול אתה יכול. אבל להכין את האוכל. זה לא מספיק. יש מרכיב נוסף, צר לי, אבל יש מרכיב נוסף. בני אדם יכולים למלות את כל חסרונותיו של האדם? כן או לא? לא? למה? בריאות. כלומר, הם יכולים לעשות הכל, אבל כיוון שגם הבריאות כפופות לחוקי הטבע, אם בן אדם מסתבך עם הטבע, הם לא יכולים לעזור לו. זה נקרא להסתבך עם החוק. הם לא יכולים לעזור. כי החוק לופת אותו, ואין מי שיוציא אותו מידו. לכן, גם אם אתה עושה הכל, וגם אם כל הבריאות עומדות אכן לשרתך באהבה, עדיין, לא רק שאתה לא יכול להבטיח את מילוי חסרונותיך, אלא שאפשר שגם מן המילוי שכבר השגת לא תוכל ליהנות. בגלל הדאגה. חז"ל מספרים במדרש שטיטוס, בן של אספסיאנוס, שהחריב את בית המקדש, שרף אותו, הגלה את עם ישראל מארצו. נכנס לקודש הקודשים, ביזה את הפרוכת, וכשהוא חזר בשער טיטוס,
נכנס בו יתוש בראש. בטיטוס, לא בתוכנית. יתוש בראש. ולאט לאט הוא התחיל לגדול. רק לא מבחוץ, מבפנים. ומה הייתה תרופתו? היום ועם אנשים, נותנים לו אגרופים. אבל לאט לאט היתוש פיתח עמידות, אז הביאו פטישים. ואז היתוש גדל, כבר לא היה לו איפה לזוז. וכשנתנו את הבום האחרון, כמו אגוס קוקוס, אז הראש של טיטוס נפתח, והיתוש יצא בגודל של יונה. ראיתם פעם יתוש בגודל של יונה? אני לא. אז על מה חזל מדברים? על הדאגה. טיטוס הוא סמל לאדם שעשה כל אשר לאל ידו כדי למלא את חסרונותיו, ורתם את כל בני החברה לשרתו. הוא לא שיחק להם בראש, הוא שיחק להם בשכל. הוא שכנע אותם שמשתלם להם למלא את חסרונותיו. אז לכאורה, יש לו שנה טובה. כיוון שאפילו טיטוס ידע שאם נכנס לו יתוש בראש, אין מי שיציל אותו ממנו. הראש של טיטוס היה מלא בדאגה. שאף אחד לא ירצח אותו. שלא ימרדו בו. ולכן הוא לא היה יכול להתענג אפילו על המילוי שהחברה כבר דאגה למלא בו, וגם הוא בעצמו. הדאגה, מה יהיה מחר, משתקת את יכולת התענוג של ההווה. מה יהיה? יש אנשים שהם חולים כל החיים בגלל שהם פוחדים להיות חולים כל החיים. אז בגלל שאולי מחר הוא יהיה חולה, אז הוא בלחץ כבר היום. ואז שהוא מת, הוא אומר, סתם הייתי בלחץ. לא הייתי חולה בכלל. טוב, אפשר למות. הדאגה קיימת אצל אנשים שיודעים שיש דברים בחיים שלא תלויים בהם, שאין להם שליטה עליהם. חוסר הוודאות הזה מייצר דאגה. מי שיש לו פת בסלו ואומר מה אוכל למחר, הרי זה מקטני האמנה. אם יש לך להיום ואתה דואג למחר, גם מהיום לא תוכל ליהנות. לכן אי אפשר באמת שתהיה שנה טובה אם אנחנו סומכים רק על עצמנו ועל בני החברה. יש דברים שלא נתונים לשליטתנו. יש דברים שגם בני החברה שעליהם אנחנו סומכים, כפופים תחתיהם. אנחנו צריכים מערכת קשרים עם אלה ששולטים על מה שבני החברה שלנו לא מסוגלים לשלוט. ואם אמרתם בריאות, בריאות זה ביטוי. אנחנו צריכים קשרים עם מישהו שהוא מחוץ לטבע. כי כל מי שכפוף לטבע לא יכול לספק לך הבטחה מלאה לשנה טובה. ככל יכולתי. אבל ככל יכולתי בא עם מתאם שנקרא דאגה, והוא משתק את הככל יכולתי גם כן. חייבים נטרל את הדאגה. אמר לי מישהו, נו, בשביל זה אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא. נכון. אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא כי אתה מאמין שהוא קיים, ולכן אתה מתפלל אליו. אני רוצה שנבין שבלי אמונה בקדוש ברוך הוא, אין סיכוי לשנה טובה. לא מבחינה דתית, מבחינה נפשית, פסיכולוגית. אין סיכוי לשנה טובה. אז יכול להיות שזה מה יש, כי הרי הוא לא מאמין בבורא. אלה החיים. בסדר? אז אל תאחל שנה טובה. בוא תגיד את האמת. שתהיה שנה כמו שתהיה. מה אתה מאחל שנה טובה? זו אשליה, זו לא תקווה.
ההבדל בין אשליה לתקווה זה הסתברות. אין הסתברות שתהיה שנה טובה. כי גם אם תהיה בריא עד סוף השנה, כל השנה תדאג. אז איך תהיה שנה טובה? כי כשדואגים אי אפשר ליהנות אפילו ממילוי החסרונות שכבר מילאת בעצמך. אדם שרוצה שנה טובה צריך לסמוך על עצמו, להתאמץ ככל יכולתו, לנהל מערכת יחסים עם החברה, כדי שתעמוד אכן לשרתו לכשיזדקק לה. אבל הוא זקוק גם לקשרים עם מי שמעבר לטבע. היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים. אתה יודע למה אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא בראש השנה? לא כי הוא צריך את זה. הוא מלך עוד לפנינו. אדון עולם אשר מלך, נכון? זה עוזי חיטמן. אשר מלך בטרם כל יציר נברא. הוא לא זקוק לנו כדי להיות מלך. למה אנחנו ממליכים אותו? המלכתנו את הקדוש ברוך הוא היא הצהרה, הכרה בכך, שאי אפשר שתהיה שנה טובה בלי מלכותך. זה ראש השנה. נכון, אנחנו מקבלים עלינו לעשות רצונך, כי אתה מלך. אבל יש כאן הצהרה. אני מבין שאי אפשר שתהיה שנה טובה בלי שאתה בסיפור. תרצה או לא תרצה, זה המצב. כל עוד אנחנו כפופים לטבע, והבורא ברוך הוא אינו כפוף, אי אפשר שיתמלו כל חסרונותינו בלי דאגות, בלעדיו. הבעיה היא שאם אנחנו רוצים שגם הקדוש ברוך הוא ימלא את חסרונותינו, ולא רק אנחנו והחברה, אנחנו גם איתו צריכים לנהל מערכת יחסים. בדיוק כמו עם החברה. אלא שאת החברה אנחנו מכירים, ואנחנו יודעים מה בני אדם רוצים, ואנחנו יודעים מה לתת להם כדי שהם ייתנו לנו. אבל איך מנהלים מערכת יחסים עם הקדוש ברוך הוא? אם צדקת, מה תיתן לו? כדי שהקדוש ברוך הוא ימלא את בקשותינו לטובה, אנחנו צריכים להכיר איך הוא מנהל את העולם. על פי אלו כללים. אנחנו יודעים, למדנו את זה כבר יותר מפעם אחת, שהקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו בשתי מידות. איך? דין וחסד. רחמים זה משהו אחר. רחמים זה דין. מה זה דין? איך מגדירים דין? דין זה משפט, נכון. אה? נכון. דין זה מגיע או לא מגיע. מה פירוש מגיע או לא מגיע? יש חוק, ואנחנו מתאימים את המציאות לחוק. כלומר, אתה בא לבקש קצבה. בסדר גמור. הרינו לאשר כי נתקבלה בקשתך, ואנו נעיין בה, אם לא תהיה שביתה. עכשיו, על פי מה מעיינים בבקשה ומחליטים אם לתת או לא? אם אתה עומד בקריטריונים. כלומר, יש קריטריונים, אתה מבקש, ואנחנו מתאימים את המציאות לחוק. אם יתברר שבמציאות אתה עומד בקריטריונים, קיבלת. לא עומד, לא קיבלת. זה דין. זה דין הבוחר, זה דין התנועה, זה דין בבית משפט של מטה, וזה דין בבית משפט של מעלה. מגיע לך תקבל או מגיע לך לא תקבל. זה דין. אז מה זה רחמים? זה חסד? מה זה לפני משורת הדין? במשפט לפני משורת הדין, יש את המילה דין? אז זה לא חסד. אומר רמח"ל, מה זה רחמים? רחמים זה במסגרת הקפסולה של הדין. לא, אתה צריך שלם. אתה תשלם. אבל
אנחנו נותנים לך זמן לפרוס את זה, לשנות, לתקן. אבל אם לא תיקן, אתה משלמים. כלומר, דחיית גזר הדין כדי לאפשר תיקון, זו מידת הרחמים. ערך הפיים. אז מה זה חסד? אל תגידו לי הפוך מדין, בסדר? מה זה חסד? דין זה התאמת המציאות לחוק. מה זה חסד? מה זה להתעלם מהחוק? מה זה להתעלם מהחוק? שלא מגיע. שלא מגיע, אני מקווה שלא מגיע. אתם פרווה היום. אם דין זה מגיע או לא מגיע, חסד, זה לא מעניין אותי אם מגיע או לא מגיע. מה אכפת לי אם מגיע לך או לא? אני רוצה לתת. תפסתי מישהו שמגיע כך, מישהו שלא מגיע כך. אני רוצה לתת, רעב, לא רעב, תאכל. אני רוצה לתת, זה חסד. חסד זה חוסר התייחסות מוחלט למקבל. הוא לא רלוונטי. הוא אובייקט. אני רוצה לתת. דין זה הפוך. דין זה זכוכית מגדלת. זה... אנחנו מסתכלים רק על המקבל. מגיע לך, לא מגיע לך, בודקים. חסד זה הפוך. חסד? אברהם אבינו, עמודו של עולם, עמוד האמונה, שובר את הפסלים, יושב בפתח אוהלו כחום היום, ביום השלישי למילתו, מת לתת, אין למי. ואז מגיעים שלושה טיפוסים, שלא שייכים למגזר, משתחווים לאבק שברגליהם, קיצור עובדי אלילים מן הזן הכי שפל שיש. ארוחת גורמה הוא מכין להם. למה? הם לא מעניינים אותו. הוא רוצה לתת. אתם הגעתם? תשלמו. זה חסד. שתי אמות מידה שבהם הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו. מידת הדין ומידת החסד. את פה ברור? נמשיך. מה דעתכם? הטבע. העולם מתנהל בדין או בחסד? הטבע. מה? אתה אומר דין, הוא אומר חסד. אולי נלך על אמצע? תגיד שלא. אנחנו לא אנשים של אמצע. דין או חסד? דין? למה דין? אז זה חסד. אבל הצונמי עצמו? למה אתם אומרים שהצונמי הוא דין? כי הוא הורג? כי הוא החוק. הטבע, כל מהותו, חוקיות. היום קוראים לזה חוקי טבע. חז"ל קוראו לזה מנהגו של עולם. מה זה מנהגו של עולם? זה תמיד קורה. כל הטבע משדר חוקיות. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. כל המהות של הטבע זה דין. יש חוק, איך אמרת? בן אדם מכניס את היד לאש. כן רצה, לא רצה. בן אדם יצא מקומה שנייה, נופל. אומר לכוח המשיכה, אבל לא התכוונתי. הוא אומר לו, תחשב. משתדל להתחשב. אני לא אעשה את זה יותר. אבל אני יודע. אין התחשבות. חוק. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין. נכון, שיתף איתה את מידת הרחמים. אבל לא חסד. העולם הוא דין. כל הטבע משדר דטרמיניזם, סיבתיות, חוקיות. איזה ערך היה למחקר מדעי אם הטבע לא היה
פועל על פי חוקיות. יש טעם לכתוב ספר טלפונים לטלפונים שהמספרים שלהם מתחלפים כל הזמן? הטבע הוא דין. האקווריום הוא דין. והאדם נברא בדין או בחסד? מה אומרים? אני לא מדבר על רוצחים, אני מדבר על תינוק שנולד. זה חסד או דין? שתינוק נולד זה חסד או דין? שניהם? אני טוען שכשתינוק נולד זה חסד פשוט, חסד מושלם. אני אסביר גם למה. כי הרי מה זה דין? מגיע או לא מגיע? למי? למי שקיים. הוא עוד לא קיים! איך תבדוק אם מגיע לו או לא, כשלא, עדיין עוד לא פה. ואם בכל זאת החלטת ליצור את לו שאותו צריך לבדוק אם מגיע לו, אין לך חסד יותר פשוט מזה. מושלם. זאת אומרת, יש לנו אקווריום של דין ששוחים בו דגים בחסד. זאת אומרת, הוא דג מים מתוקים, והוא חי כל חייו באקווריום של מים מלוכים. איך הדבר הזה מתקיים? כאן אנחנו עושים עוד סיבוב. למדנו את זה פעם. הרמב״ם כותב, בסוף מורה נבוכים, בחלק ג', אחרי כל התורה שהוא למד וכל הספרים שהוא כתב, הרמב״ם מתייחס למורה הנבוכים כלפסגת יצירתו. אז אנחנו פסיעה אחת לפני הפסגה. וגם עניין הניסיון הוא מן הקשיים החמורים שבתורה. והאלוהים ניסה את אברהם. מה? הוא לא ידע אם אברהם יעמוד בניסיון? אגב, מתי אנחנו קוראים את פרשת העקדה? פרשת לך לך. ובראש השנה. למה קוראים בפרשת לך לך? כי העקדה נמצאת בפרשת לך לך. אבל למה קוראים את זה בראש השנה? כי העקדה הייתה בראש השנה, כדי לעורר זכות אבות. אבל תגידו אתם, בא בן אדם לבנק, אומר אני רוצה אשראי, אומרים לו ומי, אנחנו לא מכירים אותך, מי ערב? הוא אומר סבא שלי. מי זה סבא שלך? פלוני. ואתה בן של הבן שלו? לא, אני הבן של הבן של הבן של הבן של הבן 3,300 שנה של הבן סבא שלי. אומר, זה יפה. זה יפה שאתם מחזיקים אילן יוחסין ארוך כל כך. לך מפה. הוא זכור לנו עקדת יצחק. למי? לנו? מתי זה היה? אז אברהם עקד את יצחק. נו, אז מה? מה זה קשור אלינו? אנחנו צאצאים שלו, נכון. אבל גם עשינו כמה דברים באמצע. אכלנו כמה דברים ביחד, שתינו כמה דברים ביחד. למה השם מנסה? אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. ולפני כן לא. איש היה בארץ וציוב שמו. זה נביא. משה כותב את זה. והיה האיש ההוא איש תם וישר וירא אלוהים ושר מרע. מושלם. תם כנגד יעקב, ישר כנגד אברהם, ירא אלוהים כנגד יצחק ושר מרע כנגד דוד המלך. מושלם. ואז השטן מגיע, כתוב, והקדוש ברוך הוא אומר, נו, תראה איזה פרח צומח לי בערוגה. מה השטן אמור לענות? השם מדבר, השם אמר,
הוא חוקר לב ובוחן כליות, מה אתה מתערב? לא, החינם ירא איוב אלוהים. ריבונו של עולם, סתם הוא הולך לבית כנסת. זה עובד לו. אומר לי בן אדם, שמע, היה תקופה שהרגשתי כשאני מניח תפילין, הרגשתי הערה. כל יום הייתי מניח. פסקתי להרגיש. לא מניח. החינם ירא איוב אלוהים. אם כל מי שיניח תפילין ירגיש, כולם יניחו. תן לו יום אחד בלי להרגיש. שלח נא ידך וגע בכל אשר לו. אם לא על פניך יברכך. מה השם אמור לענות לשטן? שתוק. חזור לאחוריך. והקדוש ברוך הוא אומר לשטן, בוא נראה. רק את נפשו אל תיקח. כל מה שעובר על איוב, זה רק בגלל שהשטן לא... איך אפשר לחיות עם שאלה כזאת? עונה מהר"ל, עליו השלום. אומר מהר"ל, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם בדין ובחסד. האקווריום דין והדגים חסד. מה זה חסד? שפע שהנברא זוכה לו, בלי קשר לשאלה אם מגיע לו או לא. שזה קריאת תיגר חסרת תקדים על הדין. סליחה, למה אתה נותן לו משכורת? שואל מנהל העבודה, את בעל הבית, למה אתה, הוא לא היה בעבודה. הוא אומר לו, זה לא עניינך, אני רוצה לתת לו משכורת. הוא אומר לו, אז קח את המפתחות, תן לכולם משכורת, ותעזוב אותי, מה אתה אומר לי לעשות חשבונות? מתי הוא הגיע, לוח שעות, תשים טביעת אצבע, ובסוף אתה נותן לכל אחד מה שמתחשק לך? לך הלאה. לא רוצה לעבוד פה יותר. אם השפע יתמיד, בלי קשר לשאלה אם מגיע לנברא או לא, זה ביטול הדין. עכשיו, הקדוש ברוך הוא החליט לברוא את העולם במידת הדין. היה רוצה לברוא אותו בחסד, זה משהו אחר. אבל אם הקדוש ברוך הוא מגלה את רצונו בחוקיות הטבעית שהוא החליט לברוא את העולם בדין, אם החסד יתמיד, זה ביטול הדין. למשל, קריאת ים סוף, זה נס? יפה. וכשהים חזר לאיתנו הראשון, טבע. חזר לטבע שלו. למה קריאת ים סוף זה נס? כי רוב הזמן הים אחד, ובמיעוט הזמן הוא נפתח. אבל אם קריאת ים סוף תקרה כל בוקר, אז זה גאות ושפל, זה לא נס. כלומר, כל מהותו של הנס זה שהוא לא יציב. שהוא לא מתמיד, כותב רבנו סעדיה, עליו השלום. אם הנס מתמיד, אין טבע. כי מהו הטבע? החוקיות. אז אתה שובר את החוקיות, ועוד פעם שובר, ועוד פעם שובר, ועוד פעם שובר, אז זה כבר נהיה הטבע. אז כבר אין דין. אם השפע יתמיד, זה ביטול הדין. וזו הכוונה שהשטן מקטרג ומידת הדין מקטרגת. תגידו לי אתם, מה, כל שנה השטן מתבלבל? שתוקעים בשופר? מה, הוא לא זוכר משנה שעברה? ילד בן 4 שואל אבא, מתי תוקעים בשופר? והוא לא... הוא מלך זקן, הוא לא בן 4. מה פירוש שהשטן מקטרג? קיום העולם בדין לא מאפשר שפע מתמיד בלי שהנברא זכאי לשפע הזה. זו מידת הדין. לכן כדי שיתמיד השפע, צריך שהשפע יגיע לאדם בדין. מגיע לי. ברגע שמגיע לו, אם עמידת הדין חותמת על זה, זה הופך להיות קבוע.
מענק הוא חד פעמי. משכורת זה קבוע. כי משכורת זה מה שמגיע לך. ומענק זה צ'ופר. אם המענק יתמיד, בלי קשר לשאלה כמה עבדת, אתה לא צריך לנהל יומן שעות נוספות. אז אין דין. לכן אומר מהר"ל, תמיד השפע לא יציב. כל מערכת שקשורה לשפע לא יכולה להיות קבועה ויציבה. כסף, בריאות, שלום בית, שום דבר לא יכול להיות קבוע. כי אי אפשר שהוא יהיה קבוע, כי אם הוא יהיה קבוע הוא ביטול הדין. אז אם בכל זאת האדם רוצה לזכות לשנה טובה ומתוקה שבה מתמלאים כל חסרונותיו, הוא צריך חותמת של מי? אה? של מידת הדין. של מידת הדין זה קשקש על החוזה מאושר. זה הדין של ראש השנה. שיש בעיה קטנה. היא לא חותמת. לא כי היא לא רוצה, כי לאף אחד לא מגיע. אם צדקת, מה תיתן לו? זאת אומרת, אין לנו סיכוי. אין לנו סיכוי. יש סיכוי. והאלוהים ניסה את אברהם. אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, אומר רש"י. אתה, יש בידי מה להשיב לשטן ולאומות העולם ששואלים מה חיבתי אצלך. הקדוש ברוך הוא עומד לכרות ברית עם אברהם אבינו. לכמה זמן? לתמיד. לנצח נצחים. שפע שלא ייפסק לעולם. מי צץ לדרוש שותפות בעסקה? מידת הדין. לא מגיע לו. זמני בסדר, אבל קבוע. אין תקן, לא מגיע לו. והאלוהים ניסה את אברהם. אתה, יש בידי מה להשיב לשטן ולאומות העולם ששואלים מה חיבתי אצלך. לכן אין הקדוש ברוך הוא מנסה אלא את הצדיקים שנאמר השם צדיק יבחן. לא כדי לדעת אם הם יעמדו בניסיון. מי הם האנשים שהקדוש ברוך הוא משפיע עליהם את השפע העצום ביותר? מי שזוכה לנצח. ומי זוכה לנצח? צדיקים. לכן אין הקדוש ברוך הוא מנסה אלא את הצדיקים. ככל שהשפע שהאדם זוכה לו גדול יותר, כך מתעצמים ניסיונותיו. לכן אם אדם רוצה שנה טובה, לא מספיק שהוא סומך על עצמו. לא מספיק שהוא הצליח לרתום את החברה לצרכיו. הוא גם זקוק ליצור יחסים עם מישהו מעבר לטבע, אלא שהוא מנהל את עולמו בדין. ולכן אם אתה מבקש מילוי חסרונות בחסד, אתה צריך חתימה של מידת הדין, ומידת הדין חותמת רק אם האלוהים ניסה את אברהם. ואנחנו אומרים, אל תביאנו לידי ניסיון, ולא על ידי חס ושלום איסורים וחולאים רעים. אז תגיד לי, איפה תעשה שבת? אז מה אתה רוצה? אתה רוצה שפע. בשביל זה צריך חתימה של מידת הדין. מידת הדין אומרת צריך להתאמץ. ואתה פוחד. אז איך נעשה? וכאן רבותיי, כל המהלך רק בשביל זה. כאן אני מבקש להציג לכם סטארט-אפ. סטארט-אפ יהודי לשנה טובה. באחריות, אגב, לא שלי, אני לא יכול לחלק אחריות. חז"ל אומרים. יש דרך להכריח את מידת הדין על פי דין. לאשר את החסד. בלי ניסיונות. רוצים? כן, בבקשה. חסד. חסד.
אני צריך בשביל זה משהו, מה, תביא, ומה אני מקבל מכל הסיפור הזה? טוב. הגמרא מספרת על רבי יהושע בן חנניה. רבי יהושע בן חנניה היה אב בית הדין בימי רבן גמליאל השני, אבל הוא גם היה חכם בחוכמות חיצוניות. חז"ל מביאים בגמרא מסכת בכורות על ויכוחים שהיו לו עם חכמי אתונה. בקיצור, היו לו קשרים בחלונות הגבוהים. כשהיו צריכים משהו, הוא היה מסדר. והיו צריכים. יום אחד הוא הלך עם תלמידיו, והוא היה צריך להיפגש עם מטרוניתה. מטרוניתה זה אישה חשובה, שלה מהלכים אצל הקיסר. אמר לתלמידים, תחכו בחוץ, נכנס, היה שם כמה דקות, כשיצא הלך למקווה. כשעלה מן המקווה, אמר לתלמידיו, במה חשדתוני? מה הולך למקווה אחרי שהוא היה אצל הגברת הזאת? במה חשדתוני? אמרו לו, אמרנו שמה ניתז מעט מן הרוק שלה על הבגדים שלך. אתה מקפיד על טהרה, הלכת לטבול. זה מה שחשב. אמר להם, העבודה כך היה. וכשם שדנתוני לקו זכות, המקום ידון אתכם לקו זכות. זו קביעה, איחול או ברכה. אז אנחנו אומרים, זה סגולה. אתה דן לקו זכות, גם אותך ידונו. עזרת השם. זה חוק, זה לא איחול, זה ודאי. מה זה מידת הדין? התאמת המציאות לחוק. אתה מכיר את החוק? מגיע לך, תקבל, לא מגיע לך, לא תקבל. זה אחד החוקים בספר. יש עוד חוק. במידה שהאדם מודד, בה מודדים לו. זה חוק, זה מידת הדין המציאה, לא החסד. במידה שאדם מודד, בה מודדים לו. כשאתה מתנהג עם אנשים במידה מסוימת, הבדיקה אם מגיע לך או לא, תתרחש באזור המידה הזאת. למשל, אם אתה עושה חסד עם אנשים, חסד, לא פעם ב, עושה חסד עם אנשים, אם החסד היא מידה שמאפיינת אותך. כשמידת הדין תשאל מגיע לך או לא, יאמרו למידת הדין, לא מגיע לו. אז למה אתם נותנים לו? בגלל חוק אחר. הוא מתנהג עם אנשים בחסד. ולפי החוק שסגרנו פה, מתנהגים עם האדם כמו שהוא מתנהג עם אחרים. וזה חוק שאת חתומה עליו. אז בדין מגיע לו חסד. זה נקרא לסתום פיות המקטרגים והמסתינים. יש להם מה להגיד. אבל הם חתומים על זה. במידה שהאדם מודד, בה מודדים לו. אתה הרי לא יכול להבטיח את מילוי חסרונותיך. גם לא החברה. והבורא יתברך מנהיג את עולמו בדין, החסד לא יכול להתמיד בלי ניסיונות, ואתה הרי ניסיונות לא רוצה. אז תאמץ את הסטארט-אפ הזה, ותתחיל לעשות חסד. רק כשאנחנו מיד חושבים על חסד, זה מתחיל לתת וזה, לכולם, מה פתאום? סיפר לי חבר, דיברנו, הוא אומר, הוא נסע עם מישהו ברכב, מעל בדשבורד, מעל ה... פתחי עברוש למסגן, יש פתקה קטנה, כזה, ממו כזה, לשם חסד. כתוב על זה לשם חסד, בעת. אמרו לו, מה זה? אמרו לו, עזוב, לא נעים. אמרו לו, מה? עכשיו לא תגיד, מה זה? אמרו לו, תראה, אני יש לי פתיל קצר. זאת אומרת, אין פתיל בכלל. כשאני עולה לכביש, זה מלחמה.
אין מי שיחתוך אותי. אם מישהו נדחף, צריך להעמיד אותו במקום, לא בשבילי. תיקון העולם. לא מוותר לאף אחד. מה, תעבוד עליי, איך מגיעים לתל אביב, שמאלה, תעמוד בתור. הגעתי למצב שאני מתבייש מעצמי. אני רב עם כולם. והחלטתי לנצל את המצב לטובתי. אני הולך להשתמש בכל המנובלים האלה. לשם חסד. לשם חסד. אני לא חייב לתת לו לעבור. יכול להביא אותו במקום של זכות קדימה. לשם חסד. תגיד לי, אני לא מפה. עכשיו, אתה כל יום רואה אותו בזה. אני לא מפה. איך מגיעים לתל אביב? זה שמאלה או ימינה? אומר לו, שמאלה, שמאלה, בבקשה. לשם חסד. מדהים. מדהים. לא, השתלת כליה. גם זה. אבל זה כולם עושים. זה לא נקרא במידה שאדם מודד. זה גם רשעים עושים. במידה שאדם מודד, זו מידה שאדם כל הזמן מודד בה. בדברים הקטנים. לשם חסד. בבקשה, אדוני. אמרה לי מישהי, זה להיות פרייר. מה לשם חסד? עבד עליך. הוציא אותך ככה. את צודקת, אמרתי. חוץ מדבר אחד. פרייר אני לא. למה? תגידי לי את. אם מישהו עכשיו בא לחתוך אותך, ואני אומר לך, אם את לא אומרת מילה, מיליון שקל. מיליון שקל, אבל מילה את לא אומרת, הפוך, את אומרת לו, בבקשה אדוני, שחשוב שאת לגמרי מנותקת מה... את פריירית? היא אומרת איזה פריירית, שיבוא כל יום. שנה טובה, לא מיליון שקל. שנה טובה, במידה שאדם מודד, בה מודדים לו. לשם חסד. כשאנחנו מאמצים את השיטה הזאת, אנחנו מכריחים את מידת הדין. בעל כורחה לומר אמן, משום שמאותו רגע כבר לא בודקים אותנו במשקפיים של מגיע לנו או לא, כי מגיע לנו. והחסד מתמיד, בלי והאלוהים נישא את אברהם. בלי לנסות את איוב, חס ושלום. ראש השנה הוא יום של תקווה. זה יום שבו אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא, ומכירים בעובדה שאנחנו זקוקים לו כדי שהשנה תהיה טובה, ואנחנו מתחילים מחדש, עם תקווה גדולה בלב, כי זה בידיים שלנו. אנחנו אלו שמחליטים באיזו מידה למדוד, ובמידה שאדם מודד, במודדים לו. שנה טובה.